משה קפלן, עד שתעלה המצגת, אני רוצה לכם את הזמן לשאול מי פה משתמש בקש? כלומר לא כרטיס אשראי? לא כרטיס אשראי. אוקיי. אבל גם לא מזומנים. באיזה סוג? רדיס. טוב, אז הוא שאל אותי אם אני יכול להשקיע ולתת כמה דקות על נושא הקש, אז אמרתי לו מצוין, רק ההמלצה שלי תהיה לא להשתמש בזה. עכשיו, זה לא רק ההמלצה שלי, זה גם ההמלצה של חברה קטנה בשם וויקס. כשאתם הולכים ומפתחים את המערכת שלכם, אל תרוצו להכניס דברים מסובכים. קודם כל תפתחו אותה פשוט. בניסיון, הדברים הכי מסובכים שאני ראיתי זה דווקא כשאנשים באו ומיד אמרו שהם צריכים גם רדיס, גם MCache וגם NoSQL וגם MySQL וגם עוד 4 דברים בצד, כי זה ייתן את הפרפורמנס הכי טוב. אז קודם כל לחשוב פשוט. קודם כל תעשו את הדבר הכי פשוט שאפשר, רק אחרי זה אם אתם רואים שבאמת יש לכם בעיה, אז תתחילו להתעסק עם קש. אז אם אנחנו חייבים קש, אז יש כל מיני פאטרנים של שימוש. ההמלצה שלי היא להשתדל לבחור פאטרן של read through, אם אפשר, שזה אומר שאנחנו ממלאים את הקש רק ברגע שאנחנו צריכים את הנתון. זאת אומרת, אנחנו ניגשים, מקבלים שאילתה, בודקים האם הנתון נמצא בקש. אם הוא לא נמצא בקש, אנחנו יורדים לדאטאבייס או ל-NoSQL, מושכים אותו ובדרך חזרה מעדכנים את הערך בקש. הדבר הזה מקל עלינו כי אם אנחנו מחליטים שאנחנו מעדכנים כל חצי דקה למשל את הקש בנתונים הכי עדכניים שיש בדאטאבייס, התוצאה תהיה בדרך כלל הרבה יותר תעבורה בין הדאטאבייס לבין הקש מאשר שהיינו עושים רק שאילתות מול הדאטאבייס. וראיתי כמה מקרים כאלה שהמערכת לקח לה זמני תגובה של 2 שניות לטרנזקציה רק בגלל שהשתמשו בקש בנושא הזה. אז זאת המלצה ראשונה. המלצה שנייה היא להשתדל את תהליך ה-invalidation לעשות כמה שיותר פשוט. אם אנחנו עושים קש שהוא לא דיסטריביוטיבי, אלא לצורך העניין אנחנו עושים קש על כל שרת ווב, וכל שרת ווב יכול לשמש את כל אחד מהמשתמשים שלנו, התוצאה שיהיה לנו עותקים שנתונים על כל אחד מהשרתי ווב. עכשיו, מה קורה כשאנחנו עושים update לאחת מהרשומות? אנחנו צריכים ללכת ולחפש על כל אחד מהשרתים, האם הוא משך את הנתון הזה, ואם כן, לעשות לזה invalidation. אז לכן, במקרים כאלה, שאנחנו מפחדים שזה יכול לקרות, ושרת ווב לא מוקצה בהכרח לאוכלוסייה מסוימת, ההמלצה שלי היא להשתמש בקש distributed cache, שבו יש לכם סדרה של שרתי קש, שהם מטפלים כל אחד באינסטנס מסוים של נתונים, שמחולק על גבי שרתים מסוימים, ככה שאין לכם כפילות של אותו נתון על גבי שרתי קש נפרדים. MCache למשל עובד בצורה הזאת, גם רדיס עובד בצורה הזאת, ודברים אולי יותר homemade פחות נוטים לעשות את זה. עכשיו, אם הצלחנו באתר אחד להתחמק מהנושא הזה של invalidation, שאנחנו הולכים ל-geolocation, מצב שבו יש לנו 2 דאטה סנטרים ושניהם חמים לצורך העניין, אז זה מתחיל להיות יותר בעייתי. כי פה אנחנו כבר לא יכולים לבוא ולומר לשרת ווב שנמצא בניו יורק, תשמע, תדבר עכשיו עם השרת קש שנמצא בלוס אנג'לס או נמצא בסינגפור, כי שם נמצאים לנתונים. מה שאומר שפה אנחנו כן צריכים לבצע איזשהו תהליך של invalidation, שהוא בין אתרי, ולמשל בפייסבוק בחרו להתמודד את זה על ידי זה שהם מעבירים דרך הדאטאבייס את הנתון שהם הולכים לבצע invalidation. זאת אומרת, אנחנו מעדכנים את הדאטאבייס שאנחנו עשינו invalidation לאיזשהו content, זה מתרפלק לאתר השני, ושם יש איזשהו פרוסס שרץ על הדאטאבייס ובודק האם יש לי דברים שאני צריך לעשות להם invalidation, ועולה לקש באתר השני ומנטרל אותו. עוד משהו שאנחנו צריכים להתחמק ממנו, זה מצב שבו הקש נופל. לצורך העניין אנחנו הולכים לפתרון כמו MCache, זה פתרון שהוא לא persistent, זה אומר שיש שם הרבה מאוד נתונים שנצברו אחרי כמה ימים. מה קורה אם נופל השרת? פתאום כל הלקוחות ש-95% מהשאילתות שלהם הגיעו לתוך הקש וחזרו, פתאום הכל צריך לרדת לתוך הדאטאבייס ועד שהוא עולה בחזרה. אז אנחנו מאוד צריכים להיזהר מהפאטרן הזה, ואנחנו צריכים לעשות את זה על ידי 2 דברים. א', לדאוג שלא יהיה לנו תאריכים וזמנים שבהם תוכן בתוך הקש מתבצע לו invalidation אוטומטי.
אם אנחנו למשל קובעים שלאייטם מסוים כל חצי דקה הוא לא תקף, אנחנו צריכים להיזהר מאוד ממצב שבו אנחנו מגיעים לסוף החצי דקה, ופתאום עם את אותה שאילתה מבצעים 500 לקוחות בבת אחת, כולם יורדים לתוך הדאטאבייס עד שאחד מהם טורח לעדכן לנו את הקש. ואז אנחנו עושים את זה על זה שאנחנו מוסיפים איזשהו תהליך סטטיסטי רנדומי, שגם שאנחנו נותנים גם למצב שבו הקש הוא עדיין ולידי, אנחנו נותנים איזושהי הסתברות שאתה עדיין תרד לתוך הדאטאבייס ותרענן את הקש. דבר שני, הוא במקרה שהקש באמת ריק, אז אנחנו צריכים לייצר איזשהו תהליך של איזשהו עיכוב, או יכולת למנוע מצב שבו הדאטאבייס יקרוס לנו. אז זה שני מצבים שצריך להתמודד במצב של invalidation. ובסוף, כנראה כמו כל דבר בתוכנה, אנחנו צריכים לשמור על דברים מאוד פשוטים. לכן, עוד פעם, ההגדרה הראשונה שלי עומדת בתוקף. אם אתם לא צריכים, או עדיין לא יודעים אם אתם צריכים, אל תרוצו לעשות קש. אם אתם צריכים, תדעו מה הפאטרן שאתם צריכים, ומה הבעיה שאתם צריכים להתמודד איתה, ותטפלו בה. ואל תרוצו לעשות דברים אחרים. אני אתן לכם איזו הודעת חסות קטנה, שאולי תעזור לי. אני עובד היום על סטארט-אפ בשם דיזרו. אנחנו מתעסקים בתחום של אד-בלוקרים, אבל מהצד של האתרים. אם יש פה מישהו שמכיר מישהו שיש לו אתר שהוא חי מפרסומות, אני אשמח מאוד אם תקשרו אותו אליי. תודה.